מה שהוא מתחיל מתגלגל ברחובות, מה שהוא אחר יורד במדרגות. אלעד יקר שלנו, אני חזרת אחורה בזמן לאותו תאריך, 8 בדצמבר 1998. הטלפון צלצל בדירתנו במונטריאול, כשגיל בצד השני, אמא, אבא, אלעד נולד! צרחות של שמחה ושאלות, איך הוא נראה? כמה הוא שוקל? הוא בכה? שמן? רזה? והתשובה, הוא מקסים. כזה קטן, אני ממש צריך להגן עליו. ואני סבתא גאה. התאפקתי לא לצעוק ברחובות, אני סבתא, אני סבתא! אז ביום הגדול הזה, מאחלת סבתא, הוא מצטרף גם סבא, שתמשיך להדאים. ואסיים בברכה שסבי הרב רפאל עזריאל זיכרונו לברכה ברכני, שתמצא חן בעיני אלוהים ואנשים. Love, סבתא. מה שהוא קורא תופס לו בזנב, מה שהוא חדש מתחיל אצלי עכשיו. מי שהוא מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב, ומי שהוא אוכל כמה רעשים הופכים כבר למקצר. מה שהוא חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון. את עיניי תראי ומה גם נקרי, חושך מתגנב, מונית שם מחכה, חתול רחוב קטן גובע ברעב. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. ריח מתוקים מציץ מהחלון, שם במרחקים עולה כבר אור ראשון. קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון. את עיניי תראי ומה גם יקרי. עד רז, מזל טוב שיהיה לך. כולנו באמת מאוד שמחים מהאירוע הזה. אני זוכר אותך כשהיית קטן עם פנים נפוחות כאלה, אמא שלך פשוט לא רצה להפסיק להעניק אותך. אני מאחל לך באמת שתדע לקחת את הדברים הטובים בחיים מההורים שלך, מהאנשים שאתה סומך עליהם, לשמוע על העצות הטובות ולהתקדם ככה בחיים. ומשפט אחד אולי להמשך הדרך, ויליאם שייקספיר אמר פעם, אתה יכול להטיל ספק בתנועה של החמה, אתה יכול להטיל ספק באמת שאולי היא שקר, אבל אף פעם אל תטיל ספק באהבה. לאלעד הוא שהאחיין החתיך והחכם. אני רוצה לספר לך על החיים לפני שהגעת למשפחת רז ועל החיים שאחרי. לפני שהוריך החליטו להקים משפחה, הם היו הדוד והדודה של ביתנו הבחורה אופק. גיל אהב לשחק איתה על השטיח, ויפית הייתה אמונה על האופנה. היא הייתה קונה לאופק המון המון בגדים. אפילו אני זוכרת שהם נסו לחול, יפית היא חזרה עם מזוודה ענקית מלאה בגדים לאופק. ואז הגיע אלעד, התינוק השמנמן המאמם, בלשון המעטה השמנמן, מבני התחלת, שהשיר המפורסם העיניים של טוליק מזכיר לי אותך כל פעם. יפית לקחה חופשה ארוכה מהעבודה והייתה מטיילת איתך בפארק,
ורצה לקנות לך כל משחק חדש יצא, בכדי שתמיד תהיה מעודכן. ואכן גדלת לתפארת, מתינוק לילד, ומילד עכשיו לגבר. אלעד, אני רוצה לאחל לך אושר, בריאות, הרבה אהבה, ושתמיד תלך עם לבך. כמו שוולט דיסני אמר, מי שלא חולם, לא מגיע. ובמילים פשוטות, אלעד בחיים צריך לכוון אל הטוב וגם לעזור לו להגיע. כי מי שרוצה לזכות בכל הקופה, כמו לדוגמה בלוטו, צריך קודם כל לקנות הכרטיס. אחרת איך יזכה? אז אני סומכת עליך שבתחנה הבאה של החיים תקנה את הכרטיס לספייה. בהצלחה אלעד. כבר מתחברות לקו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון. היי ילדי, תמיד תזכור, אתה הנכד הראשון שלנו, בצד שלנו בכלל אתה הכי גדול, ובעיניי תמיד תהיה הכי גדול והראשון. בהצלחה בכל דבר שתעשה. כל הנקודות כבר מתחברות לקו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון. את עיניי תראי ומה גם יקרי בי, ניסים קורים הכל. שלווה, אני עוד פה לבד, זוג צעיר עובר, מחזיק לו יד ביד, מעבר לפינה פנים חיוך רחב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, מתחיל אצלי עכשיו. מזל טוב, אבל רק תדע שאני עדיין לא שכחתי שהיינו קטנים, אז היינו רבים והיית מושך לי בשיער ואחר כך בודק כמה שיער יצא. אני אבל היום סלחתי לך והכל בסדר, אז מזל טוב. מזל טוב להיגעך לבביסווה. אתה עברת מילדות לבגרות. אני מקווה שהקדוש ברוך הוא ידריך אותך לדרך סלחה ודרך טובה, ושיהיה לך נחת ושמחה בכל החיים שלך, בכל מה שתעשה. זה היום לדינה ואני שמחה בו. אלעדי, אנו גאים בך על הערכים, ההישגים בלימודים והאהדה לחבריך. אנו מאחלים לך את כל הטוב שבעולם ושיעיר מזלך. אוהבים אותך בלי די. We roll, we roll, we roll, we roll.
משחק איתי בפלסטיישן. מזל טוב אליי. אני אוהבת שאני משחק איתי בחרבות, מזל טוב. אני הכי אוהבת שאנחנו יושבים ביחד בארוחות הערב, ואלעד תמיד תמיד מספר בדיחות ומצחיק אותי. איפה אותך אלעד? דן ארז. היום יום הולדת, היום יום הולדת לאל ברגליים. מי בר מצווה? לאלעד. מה אתם רוצות לאחל לו? מזל טוב, הבר מצווה. אני זוכר שישנתי אצלכם, אז ניסית להעיר אותי וזרקת עליי חצים ושפכת עליי מים. למרות כל זה, מזל טוב, שנמשיך לעשות כיף ונצחק במפגשים המשפחתיים. מזל טוב. לילי, מזל טוב, שתמשיך להיות מי שאתה. לא יודע, אני זוכר פעם, הייתי ישן אצלך, היית מספר לי את הבדיחות האלה עם הבייסבול וכל אלה. אז מזל טוב, אחי. ביי. אה, אמא. הלו, מזל טוב, אלי. יום הולדת 13, שתמשיך לעשות צחוקים כמו תמיד, ואל תשכח מחר ב8, מתחת לבית. מזל טוב אלי אחי, נמשיך לשחק בפלייסטיישן, נמשיך לזכות בפרסים כי זה משהו חשוב, מזל טוב. הדבר הכי מצחיק שאלי עם אלעד זה שהוא ישן אצלי והוא ישן חזק כזה, אז זרקתי עליו שק שינה והוא עדיין לא התעורר. ביחד לכיתה א', ביחד בכדורף, ושננצח כל הזמן. מזל טוב בכדורף, אני מנסה. Move away like she on the block. With a drink, I got to know. Top jeans, tattoo, cause I'm rock, rock. Half black, half white, diamond now. Gang of money, open top. Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow. Rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the clue that I'm repping. On a rise to the top, no Lennon or Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo. Everybody just אלעדוש, כל בוקר אני מודה לאלוהים שנתן לי ילד כמוך. אבל גם כל בוקר מחדש אני שמחה שאתה הוא כזה בזכות עצמך. בזכות הערכים הטובים שרכשת. בזכות היושר והנאמנות שלך למשפחה ולחברים. בזכות ההצלחות שלך וההישגים ולימודים. בזכות כל המשפטים המבריקים שלך והסגנון דיבור הכל כך מצחיק והתגובות הכל כך סימפטיות. איזה מזל שאתה הוא שלי. אוהבת אותך המון, אימא. היה דוש,
אני זוכר שכשהיית קטן היינו בסופרמרקט, ואני מסתכל עליך, אתה רצית מילקי שנמצא גבוה מדי, אז מה עשית? הורדת הרביעיות של דני, שמת אותם קומה על קומה, ואז טיפסת על הדני בשביל להגיע למילקי ולהוריד אותו ולאכול אותו. אז אני מאחל לך שהגעת למצוות עכשיו, שתמשיך לשאוף ולהגשים את השאיפות שלך בכל מיני דרכים יצירתיות, ושיהיה לך המון מזל טוב. אוהב, אבא. נכדי היקר, אני מאחלת לך עד 120 שנה, תראה כמה נכדים. מזל טוב. מזל טוב, עד 120, אנחנו אוהבים אותך. מתים עליך. תמשיך להיות הנכד הכי אהוב על כולם. אנחנו שמחים, גרנים. מאושרים וגאים. ובאמת, אוהבים אותך. תודה רבה.